היי לכולן, איזה כיף שחזרתן לעוד ולוג, כמה שהתגעגעתי אליכן. כן, אני ככה מאופרת כי בדיוק צילמתי לכן שני סרטונים, כן, והמזג אוויר קפוא, ופתאום עכשיו אני מבינה את המרחק שהמצלמה צריכה להיות מהרינג. כי צילמתי לכן שני סרטונים, וזה לא היה נראה יפה כמו שאני נראית עכשיו, ועכשיו כאילו מרגיש לי שזה נראה ממש ממש טוב. אז אני אשתפר ואני מתנצלת אם בסרטון הקודם אני הייתי קצת חשוכה. כי אין שמש, המזג אוויר מגעיל, רוח גשם. אתן יודעות שאני בדרך כלל אוהבת לצלם בתאורה הטבעית של החדר, אבל מה נעשה? כן, עוד מעט אני אלך להוריד את האיפור. אגב, אני חייבת, באמת רגע, שנייה לפני שאני מספרת לכן לאן נעלמתי עניינים, בגלל האיפור שאמרתי, חייבת להמליץ לכן. אתן יודעות שאני עובדת בחודשים האחרונים עם אסתי לאודר, וכן, אני ממליצה לכן על מוצרים, על הסרום, עניינים, אבל יש מוצר שאני לא יודעת איך התפספס לי ולא המלצתי לכן עליו. זה המוצר, זה הבלם, הבלם לניקוי האיפור. מוצר גאוני, גאוני, גאוני. אני הבנתי את ההייפ סיבוק. אני יודעת שהוא כל פעם סולד אאוט, ואז הוא חוזר והוא עוד פעם סולד אאוט, אז לא יודעת, תיכנסו לבדוק. אם הוא לא סולד אאוט, אז תקנו אותו מיד. אני יודעת שלא כל אחת מתחברת לשיטה הזו של להסיר ככה איפור. אני מאוד התחברתי, במיוחד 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 בתקופות האלה שאני סובלת מאור פנים מיובש. זה פשוט ממיס את המייקאפ, תקשיבו, ממיס אותו ונותן תחושה קרמית כזאת, כאילו לא משהו שהוא מייבש כמו שעושים עם צמר גפן. צמר גפן מייבש, אין מה לעשות את החומרים האלה. אני אוהבת להוריד עם זה בעיקר את המייקאפ עצמו. העיניים פחות קריטי לי, אני מודה, זה גם ממיס את המאסקרה והכל, אבל המייקאפ שהאזור של הפנים זה מה שמתייבש בדרך כלל, וזה פשוט ממיס אותו ומספיק סיבוב אחד. אני בהתחלה חשבתי שצריך נגיד לפחות פעמיים לעבור על הפנים. על העיניים כן, על העיניים צריך פעמיים, כי זה שחור וזה נמרח, אין מה לעשות, צריך. אבל המייקאפ, חשבתי שצריך לפחות פעמיים, זה גם מה שאמרתי, וכאילו ככה הייתי עושה, ואז אמרתי, בא לי לנסות פעם אחת, כאילו להוריד, ולראות אם יש לי שאריות על הצמר גפן, ולא היה לי שאריות. אני לדעתי צילמתי את זה, אוי, רגע, לדעתי צילמתי את זה לסטורי ושמרתי בהיילייטס, אז לא יודעת, לכו תראו. כמובן שהקוד קופון שלי אתן כבר מכירות, לרה 10, נותן 10% על כל האתר של אסתי לאודר, כולל כפל מבצעים. אני אשאיר לכם לינק למטה, יש למטה את כל הקודי קופון שלי. כן, וזהו. ועכשיו למה שמעניין באמת, לאן נעלמתי. אני מאמינה שרובכן כבר יודעות, כי רובכן עוקבות אחריי באינסטגרם, עניינים, ושם באמת שיתפתי יותר. הסיפור הוא שנסעתי להורים שלי לסוף שבוע, לא הייתי אצלם איזה חודשיים מלפני היום הולדת שלי עוד, והתגעגעתי בטירוף ואמרתי, טוב, אני אבוא חמישי, שישי, שבת, ויום ראשון אני אחזור, והיה לי גם מלא תוכניות, ואני כאילו התחלתי סטאז' מהלימודים ועניינים ודברים ו... זהו, אתם יודעים איך זה, אתה מתכנן תוכניות והוא למעלה יש לו תוכניות אחרות. בקיצור, הגעתי להורים וביום שהגעתי לקראת הערב, אבא שלי איבד את חוש הריח. שאתן יודעות מה זה אומר, בנות, ואם אתן לא יודעות אז זה אומר שיש לו קורונה. כן, אז הוא הלך לעשות בדיקה יום אחרי זה, והוא יצא חיובי. זה אומר שאני כמובן וכולנו, כל הבית, נכנסנו לבידוד. ואז אחרי יומיים גם אמא שלי קיבלה תוצאה, וגם היא נדבקה וגם היא נכנסה לבידוד, ואז גם אח שלי נדבק וגם הוא נכנס לבידוד. ומה יצא? שבסוף אני היחידה שהייתי בבידוד, כי כולם נדבקו, אז לא הגיוני שכל אחד יהיה נעול. אז אני כאילו היה לי מקלחת ושירותים, והם היו בשער הבית ואני הייתי תקועה בחדר. ואני כאילו מרשה לעצמי לדבר על זה די בכלילות, כי תודה תודה לאל הם לקחו את זה בצורה כלילה, בקושי כאילו תסמינים, יותר קל משפעת רגילה שיש לפעמים, באמת בלי חום אפילו, כאילו רק טיפה צינון, אם יש לי טיפה שיעול וזהו. אז כן, אז אני באתי ונדפקתי והייתי בבידוד. אני לא יודעת איך לא נדבקתי, אני הייתי בטוחה שזהו, כאילו מה הסיכוי. כשביום שבאתי ישבתי עם אח שלי וראינו טלוויזיה ביחד, והוא שם עליי ראש וממש כאילו היינו צמודים, ועם אבא שלי ישבתי בארוחת ערב ממש לידו, אז אמרתי זהו, כאילו עדו כל החיידקים עפו אליי ונדבקתי. אז לשמחתי אני לא נדבקתי, עשיתי 3 בדיקות וזהו, וכאילו זה פסח עליי לשמחתי. אבל כן, הייתי שם בערך שבועיים, כי בסוף קיצרו לי את הבידוד בכמה ימים, אז עם זה שהוא התארך ואז כאילו התקצר, זה יצא שבועיים.
עכשיו אני בדרך כלל, מה זה מביאה איתי מלא דברים? תמיד, לא משנה, אני נוסעת, אני מביאה איתי בגדים, שיהיה לי מקרה שאני אצטרך ככה, שאני אצטרך זה, שאני אצטרך פה, שיהיה לי איפור, שיהיה לי שם, טטטטטטטטט. כמובן שהפעם, דווקא הפעם הזו, אמרתי, אני לא לוקחת איתי כלום, אני לוקחת איתי טרנינג לבית, אני לוקחת איתי את הסרום של אסתי לאודר, וזהו, זה מה שלקחתי איתי, כאילו, ולקחתי עיפרון, לא עיפרון, את הטוש לגבות, כי גבות, כאילו, אני תמיד עושה, אני חייבת. וזה מה שהבאתי איתי, חברות, מזל שהבאתי איתי את המחשב נייד, אחרת הייתי מתחרפנת. לא הבאתי מצלמה, לא הבאתי זה, כאילו, לא יכולתי ליצור תוכן, בגלל זה נעלמתי. גם כאילו אני בחדר שם תקועה, מה יש לי כל כך לצלם, אבל עוד מילא, הייתי מצלמת ולוגים, הייתי מצלמת קצת חבילות שמגיעות לי, כי שיניתי כאילו לכתובת שם, אצל ההורים, שישלחו לי לשם. הייתי יכולה כאילו למצוא על מה לדבר איתכן, להעביר את הזמן. ופספשנו את היום הולדת של קימוש, יום הולדת שנה, זה עצוב. אבל כאילו אנחנו חוגגים לו בנפרד, כמובן אנחנו נוסעים ביום שבת הקרוב לאחותי, אנחנו חוגגים לו. וזהו, סתם רציתי כזה לשתף אתכן. חזרתי הביתה ואני גם כאילו סופר עמוסה. אני התחלתי סטאז' מהלימודים, מה שסיפרתי לכן, ואני חזרתי עכשיו לעבוד, ואני מתחילה עכשיו את הסמסטר השני, והיה לי מלא עבודות הגשה. זהו, אז כאילו זה לא קל, באמת לא קל לי לשלב את הכל, אבל אני משתדלת, אני מנסה לא להעמיס על עצמי, ותוך כדי גם להספיק את הכל, וזה די קשה. זהו, אני חושבת שזהו, תראו מה הזמנתי מאלי אקספרס. תקשיבו, אלי אקספרס התחיל להגיע החבילות מהם, מה זה מהר, זה מה זה מפתיע אותי לטובה. אז אמרתי, אני רוצה לשפר ככה את הוויזואליות של התוכן שלי. הזמנתי כזה שני רקעים שאני אוכל נגיד לצלם עליהם תמונות או אנבוקסינג, שיהיה לכם כזה כיף להסתכל. פה מהצד השני זה ורדרד. אני יודעת שהאור לא כל כך טוב כי אין אור מבחוץ ואני מרינג, אבל אני מקווה שאתן מצליחות לזהות ולהבין. מה שמזכיר לי, אני הרי צילמתי תמונה על זה, עכשיו נזכרתי, יש הגרלה סופר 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 כיפית אצלי באינסטגרם, אני משאירה לכם לינק, תראו, זה המוצרים, שני מוצרים עם מותגי יוקרה שאני כל כך אוהבת, אני כל פעם חופרת לכם על אסר קוסמטיקס, על אסתי לאודר, והחלטתי לפנק אחת מכן בקרם פנינים לפנים, ובג'ל החוט של אסתי לאודר מהסדרה Advanced Night Repair לעיניים, הג'ל שאני משתמשת בו, שאני שרופה עליו ברמות קשות, ובמקום לשמור את זה עצמי, כששלי ייגמר, החלטתי לפנק את אחת מכן, אז תיכנסו לאינסטגרם ותירשמו ותשתתפו, זה באמת הגרלה סופר שווה, מוצרים סופר שווים, זה בגודל מלא, וזהו, סתם החלטתי כזה. טוב, משהו נדפק לי במצלמה, בזמן שצילמתי ראיתן שפשוט נקטעתי, ואם אתם שמות לב שהחלפתי חולצה, זה כי צילמתי איזה משהו בינתיים בטלפון. בקיצור, ההגרלה, לכו להשתתף, אני אשאיר לכם לינק למטה. אני אסיים פה את הוולוג כי אין לי זמן להמשיך היום, יש לי יום די עמוס, ורציתי ככה לעדכן אתכן מה קורה איתי, למה נעלמתי, ואני מבטיחה שאני הולכת לחזור ולצלם יותר ולוגים. ולא הראיתי לכן, תראו, הדלקתי נר של ספרינג ווייט, קמצנתי עליו מלא זמן, אבל די, זה נדרש במזג האוויר הזה של הרוח והגשם, נדרש ככה איזה משהו שיחמם את האווירה, יעשה ריח טוב. אז סוף סוף הדלקתי אותו, יש לי גם את הריחן שלו כבר תכף עומד להיגמר לי, אז הדלקתי את הנר שלו, זה סט. הריח שאני בחרתי זה הפרוסטד אורחיד, זה ריח מתקתק למי שאוהבת, מתקתק עדין, ובגלל שאני יודעת שאתן ממש אוהבות את הנרות של ספרינג ובצדק, כי זה ממש תכשיט לבית, תראו איזה יפה הפינה הזאת, אז ביקשתי מהם שיתנו לי קוד קופון בשבילכן, כמו שהיה פעם קודמת, נטו בשביל לפנק אתכן, שתוכלו גם להתפנק ולקנות, וזה כולל כפל מבצעים, יש שם דברים במבצעים, אתן יכולות להשתמש בקוד קופון גם על זה, זה נותן 10% הנחה על כל האתר לרע 10, וזהו, תהנו אם בא לכן גם, אז מקווה שבכל זאת נהנתם כזה מהוולוג, וזהו, אני יותר משמח שתפרגנו לי ותירשמו לערוץ, תלחצו על הכפתור האדום למטה, אם הוא אדום, תהפכו אותו לאפור, תשאירו לייק, תשאירו תגובה, אני אוהבת אתכן מלא, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא, ביי ביי.